שלום, שלום וצהריים טובים, אי שרון. אהלן, אורי. אז למרות שהיום זה יום כנסת עמוס, אנחנו יודעים את זה, יום שני, אנחנו נתחיל עם האג'נדה שלנו. למשל, הרוח החזקה שנושבת, כן? תקשיב. כן. זה כבר כמה ימים, אנחנו כבר 4-5 ימים עם רוחות ממש חזקות. מי שנמצא בערים מרגיש את זה, אוקיי? כי בחוף אומרים, וואי, איזה אוויר נחמד, אביבי, פה אנחנו פשוט מתים מקור. אבל תראה מה קרה לעצים. אתמול היו רוחות שנשבו בעוצמה של 80-90 קילומטרים, בעיקר באזור השומרון. זה בקיבוץ הראל, שהוא בכלל 200 מטר. כאילו, זה לא מקום גבוה במיוחד. וכך נראו שם עצים בקיבוץ אתמול. וקיבלתי תמונות כאלה גם מאזור באר שבע, כלומר, באמת רוחות מאוד מאוד חזקות. זה נראה עץ רציני. יש עליו, כאילו... אנחנו עדיין בעיצומן של הרוחות האלה. הם ימשיכו גם מחר וגם אחרותיים, ומדי פעם גם יהיה לנו גשם, אבל הסיפור המרכזי פה זה רוחות מזרחיות, ערות, וזה פשוט הזיה, כי זה לא מתאים לעונה בכלל. עכשיו אני אקח את הצד הירוק בתוכנית הזאת. בבקשה, לך על זה. איסוף הפלסטיק באשקלון, בעקבות המכליות משבוע שעבר, כן. בדיוק. אז אפרופו ההחלטה לוותר על המס בענייני כלים חד פעמיים וזה וזה, אז כן, החוף... קיבלנו מנה קדושה של חד פעמי. ככה נראית פסולת, כן? כן, והעניין שאחת מהמכולות שם הייתה עם כלים חד פעמיים, אז היו כמויות אדירות של כוסות חד פעמיות על החוף. זהו, אז עם זה גמרנו עם האג'נדה, ועכשיו נלך לחיים עצמם. לחיים עצמם. קודם כל נציג את הפאנל שלנו, איילת כהנה. שלום, שלום, איילת, מה שלומך? שלום, שלום, בסדר, תודה. וגיל ביילין, גם לך שלום, מה שלומך? הלאה, צהריים טובים. טוב, ולפני הכל נלך לכנסת, שם נמצא כתבינו זאב קם. שלום, שלום, זאב. אהלן, זאב. שלום, חברים, אחר הצהריים טובים מהכנסת. יופי, אז תספר לנו, זה יום הסיעות, נכון? ספר לנו מה היה ומה יהיה, פחות או יותר, כן? כן, קודם כל צריך להגיד, יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד מיש עתיד, הוא נכנס ב-180 כמש בממשלה, אם תרצו כבר יומיים שלושה אחרי שהוא נכנס לתפקידו החדש ישן, והוא הולך על הסיפור של הר הבית, על העובדה שהשר לביטחון לאומי מתכוון בקרוב לעלות להר הבית, והוא מדבר על כך שלמעשה צריך להוריד אותו מזה. הוא אומר לנתניהו, אתה חלש, ככה הוא מגדיר אותו, אבל תוריד את בן גביר מהרצון לעלות להר הבית, ימותו אנשים, מזהיר לפיד, והוא גם טוען שאת הדברים הוא אומר בעקבות המידע המודיעיני שהוא חשוף אליו. אני רוצה רק להזכיר לכם, בואו נלך עכשיו לשבוע שעבר, לנאום של לפיד ביום חמישי, במעמד השבעת הממשלה. לפיד אז התגאה במספר האנשים הגדול ביותר בקדנציה שלהם, של הממשלה, שעלו להר הבית. עוברים שלושה ימים ואומר לפיד, אותו מספר אנשים גבוה, אבל עם בן גביר הוא דורש לא לעלות להר הבית, אז תרצו, אם תראו, אבל בוא נזכיר לך שעכשיו בן גביר הוא השר לביטחון לאומי, אז זה קצת שונה. כן, השאלה אם אתה מתגאה במספר האנשים שעולים להר הבית, או שאתה דורש מאנשים לא לעלות להר הבית. הרי בסוף שר המשטרה גם מגיע להר הבית, אני מניח, גם כדי לבחון ביטחונית מה אמור, מה קורה שם, מה המצב מבחינת מצב השוטרים והכוחות הביטחון שנמצאים דבר יום ביומו בהר הבית. אבל זה הסיפור של לפיד היום, הוא אומר, זה יוביל למותם של אנשים. אנחנו ראינו גם את ליברמן מדבר על המדיניות הכלכלית, על הביטול שדיברתם עליו מקודם, של מיסי כלים חד פעמיים ומשקאות ממותקים, וגם בני גנץ, בדרכו היותר מתונה, מבקרת הממשלה החדשה. אם כי אני צריך להגיד לכם, יש הרבה מאוד מתח בין לפיד לבין גנץ. הם ניסו להסתיר את זה בישיבות עשייה, אבל למעשה, המחנה הממלכתי של בני גנץ מנהל ציר ישיר עם הליכוד, עם הקואליציה, על חלוקת הוועדות, על חלוקת המקומות בוועדות, ביש עתיד מאוד לא אוהבים את הציר הזה, כי מה לעשות? הוא בעל חשבונם. רק נגיד שבהמשך של המשדר הזה, זאב, נעביר בשידור ישיר את הדברים שאומר סמוטריץ', שר האוצר, במסגרת הסיעה כמובן, גם הדברים של מנהיגת העבודה, מרב מיכאלי, אבל אולי מילה או שתיים על חילופי השרים. ההליך הזה, צריך לומר, נמשך היום עוד חבילה של חילופים, ויש לא מעט, צריך לומר. נכון, ואני חייב להגיד דווקא באווירה די רגועה. ראינו גם את שרי התקשורת שמתחלפים, גם השרים שעוסקים בשוויון חברתי, שרי התרבות והספורט, מפרגנים אחד לשני, כמה מילות שבח לשר או השרה היוצאים, ומילות תמרוץ ועידוד לשרים הנכנסים. אם תרצו, משבוע הבא, כשיתחילו להיות פה הצעות חוק במליאה, ויתחילו להיות פה דיונים משמעותיים גם בוועדות, האמוציות של קואליציה ואופוזיציה
יתחילו ככה להיות הרבה יותר בולטים. היום יש פה אגב לוז מאוד דליל, רק הצעת אי אמון ראשונה בקדנציה הזו, אחרי זה בשעות הערב המוקדמות סוגרים את הבסטה והולכים הביתה היום לפחות. בואו נדבר רגע על חומש. כן, חומש זה סיפור שאומנם עוד לא הגיע לכנסת, אבל הוא יגיע לכנסת. היום המדינה משיבה לבגץ, מה עמדת המדינה בנוגע לישיבה שפועלת ביישוב שפונה, שיש כאלה שיגידו שגורש בהתנתקות מגוש קטיף וצפון השומרון, אומרים במדינה, אנחנו נביא חוק להסדרת מעמד הישיבה בצורה מסודרת וחוקית, וצריך להגיד, השאלה מתי זה יקרה. בהסכם הקואליציוני מופיע הסעיף הזה שאומר שיוסדר מעמדה של הישיבה, אבל נכון לרגע זה עוד אין הצעת חוק כזו, ואם רוצים צריך לעשות הליך די מהיר מקריאה טרומית עד קריאה שלישית. נכון לרגע זה עוד לא ברור מתי ההליך הזה של החקיקה אמור להתחיל כאן בכנסת. טוב זה, ואנחנו כמובן נחזור אליך בהמשך כאשר יהיו הדברים של מנהיגי הסיעות. אני מודה לך בשלב הזה. בוא נדבר קצת עם הפאנל, הילד. אז שמענו, התשובה של המדינה בעניין של חומש. טוב, אז לא מדובר על חזרה להקים יישוב בחומש, אלא כמו שמשתמע אולי לחלק מהתושבים באזור, אלא חזרה, אלא לאפשר את התנהלות הישיבה, לאפשר תפילה שם במקום. בוא נגיד את זה במילים יותר פשוטות, או איזה חזרה למדיניות נתניהו, בדיוק כפי שהיא הייתה בעשר שנות שלטונו, לפני שממשלת בנט לפיד. זה בדיוק היה המצב בישיבה, בחומש. הישיבה הייתה קיימת, למרות שבהתנתקות גורשו משם, והיא הייתה קיימת ונמצאת בשטח במשך כל שנות שלטונו, וזה היה המצב, איזשהו סטטוס קוו. במגבלות של שטח צבאי סגור, נכון. הצבא בעצם הוא הריבון במקום הזה. כן, הצבא, זה הריבון במקום, באזור הזה. מה שקרה בממשלת בנט-לפיד, זה שגנץ נתפס כשר ביטחון שמבקש להתנכל לישיבה, מבקש באמת לפנות אותה במקום, מהמקום, כל מיני התנכלויות כאלו שאולי בסופו של דבר גם יגרמו לאנשים לקום וללכת. זה לא קרה, המאבק רק החריף. מה שקורה עכשיו, אנחנו גם רואים את ההודעות שיוצאות משר הביטחון החדש גלנט, משר האוצר סמוטריץ', שינוי מדיניות, שינוי מדיניות חיובי, זה הנוסח. כן, שינוי מדיניות חיובי בנוגע לחומש. בו זה לא שינוי כיוון, וזה לא שינוי כיוון חיובי. כן. בסך הכל חוזרים לאותה מדיניות שנתניהו התווה שם במשך כל 10 שנים האלה, ומה שמעניין... המדיניות הזהירה המוכרת של נתניהו. מאוד זהירה מוכרת, נאפשר במקום לימוד תורה, אבל מה שבאמת מעניין זה שאנחנו נמצאים באיזושהי נקודה שהיא דומה מאוד לנקודה שבה הייתה נמצאת ממשלת בנט-לפיד בהתחלה שלה מול אביתר. היה בדיוק את אותו סיפור. יש לנו הסכם עם אביתר, אנחנו נקיים אותו. בסופו של דבר, מה קורה שם ומה יקרה שם גם עכשיו, יתאפשר שם לימוד תורה. אז לימוד תורה יתאפשר באביתר, לימוד תורה יתאפשר בחומש. מתי נשוב לשם? ימים יגיד. גיל, זה נראה שבעצם ההחלטות הראשונות של מה שקורה בממשלה הזאת, זה פשוט לחזור אחורה. כל ההחלטות של הממשלה הקודמת, מורידים אותם. אם זה אחת פעמי, אם זה עניין חומש, פשוט חוזרים למצב הקודם. שזה מראה שהקואליציה החדשה היא קצת אופוזיציה לציבור. זאת אומרת, לא כל ההחלטות שהתקבלו בשנה האחרונה, כולם נוראיות, כולם נגד הציבור. ואם פשוט מבטלים, והדוגמה הכי קיצונית לזה הייתה אתמול הכניסה של שר החינוך החדש, הוא שם על הפודיום, עוד לא יודע איפה הוא חונה את האוטו למחרת בבוקר. אני מחליף את כל המדיניות של משרד החינוך. רגע, אדוני, ישבו מומחים של מומחים פדגוגיים מהאוניברסיטאות, ממשרד החינוך, מבתי הספר, החליטו החלטות, גיבשו תוכנית, כבר התחילו את התוכנית. רגע, גיבשו את התוכנית. יש לכל תוכנית יש התנגדות, גם לכל דבר. גם מתוך משרד החינוך. לכל דבר, נכון. גם בן ארז נגד. כל ראשי המקצועות יצאו במכתב מאוד חריף. אז תגיד, אדוני, אני מתרגש לעמוד פה, זו אחריות גדולה מאוד. אני אבדוק, אני אלמד את זה, אני אפגש עם גורמי המקצוע. לא אני שובר את הכל. והשובר את הכל הזה, אני כבר מבין לאן הממשלה הזאת הולכת. שובר את הכל. יש לנו סדרה של שובר את הכל. נכון, ביממה האחרונה. הנה, מירי רגב, אשר אומרת, אני משנה את העניין של התחבורה הציבורית. שוקלת, היא עוד לא אמרה כשוקלת. שוקלת, אבל כל אחד שוקל לבטל את כל מה שהיה בשנה האחרונה. אבל אני לא חושבת שזה מגיע ממקום ילדותי של כל מה שבנט ולפיד עשו. אם זה ביום הראשון, אז כן. אם זה עוד חודשיים, אז לא. תזכור שחברי הממשלה הנוכחית מגיעים עם בטן מלאה לממשלה הזאת, אחרי שבמש
במשך שנה וחצי. הבטן שלהם לא צריכה לעניין אותי, הציבור מעניין אותי. לא, אבל הבטן המלאה הזאת בעקבות רכשי הציבור, זה מה שהציבור הבוחרים שלהם. ציבור מסוים, בוא נגיד ככה. נכון, חצי מהעם שבסופו של דבר המליך את הממשלה הזאת. אבל הוא לא דיבר על התוכנית של משרד החינוך. בוודאי שכן, הם לא באים באופן... אבל זה שמע הרבה יותר גדולים, קצת יחכו, זה מה שמנסה להגיד גיל. קצת לחכות, את יודעת, יום, יומיים, שבוע. אבל הילד, כל ממשלה מגיעה עם בטן מלאה ברגע שמתחלף שלטון. כלומר, תמיד שאתה מחליף את השלטון, אז אתה בטן מלאה ועם רצון לשנות. העניין שפה... עוד לפני שבכלל נכנסו למשרד, כבר אומרים, כן, אני שני את א' ב' ג', או אני שוקל לשנות, או כבר, אתם תראו, אני אעשה פה מהפכות. גם שר התקשורת ביטל איזושהי התקשרות. איזושהי התקשרות, גמר את המדינה, את הסלולר. עוד לפני ההשוואה. אין אינטרנט, זהו זה. בסדר, אני מסכימה אולי שהקצב היה צריך להיות באופן אולי קצת יותר... שיתקבל באופן, אני לא רוצה להגיד ממלכתי יותר, כי זה נשמע כאילו זה לא, כאילו מתנגדים באופן לא ממלכתי. בולט לעין, הרצון לרצות את החרדים, אולי את צודקת, אולי הם היו הנפגעים הגדולים של הממשלה הקודמת, אבל הרצון לרצות אותם בולט לעין, ומוביל את ההחלטות, את סדרת ההחלטות שאנחנו מדברים עליה, אולי זה בסדר, אולי לא, אפשר היה לחכות ולעשות את זה קצת יותר שקול. אולי אתה יודע מה, לא בקצת הממלכתי. אין לי שום דבר נגד החרדים שלא יהיה אי הבנה. בקצת יותר טקט באופן שיתקבל, גם על הציבור שאולי לא בחר בממשלה הזאת. עם זה אני מסכימה. כן. יש גם את העניין של הוועדות, שאנחנו רואים עכשיו את הסיפור בתוך האופוזיציה, כן? את חוסר האחידות הזאת וחוסר ההסכמה, ואלה סוגרים דיל עם הליכוד, יש עתיד נשארים בחוץ, לא נראה שהאופוזיציה הזאת תפעל כמו האופוזיציה הקודמת. טוב, האופוזיציה הזאת היא ממש, ממש לא מגובשת, כמו... שזה מתנה לקואליציה. כי חסר לנתניהו בתור מנהיג אופוזיציה, זה די ברור. בדיוק, וזו בדיוק הסיבה שהם הפסידו בבחירות. נתניהו גם כראש ממשלה מגבש יופי את האופוזיציה. כן, נכון. הוא גיבש את האופוזיציה כשהיא הייתה בממשלה. עכשיו כשהיא ברשות עצמה והיא בלי נתניהו, אז אתה רואה את כל ההתפוררויות האלה שהן לא מחזיקות כלום, האופוזיציה הזאת לא מחזיקה מים. אני חושב שה... אבל גם זה מוקדם להגיד, איילת. נכון. אתה יודע מה, יש להם עכשיו מחנה אימונים באופוזיציה. נכון, יש להם כל כך הרבה זמן. אבל תראו, אבל חלק מהסיפור של הבחירות האלה היה שהקואליציה בזמנו לא הייתה מגובשת, הם אפילו לא היה סביב מנהיג אחד, כן? זה היה או גנץ או לפיד, לא היה ברור סביב מי הולכים, ועכשיו הם ממשיכים בדיוק עם הכיוון הזה גיל. זה נורא, והמחנה הזה באמת, זאת הבעיה של המחנה, שהוא לא מגובש, שהוא לא מאוחד, שיש פתאום שני ראשים, גם גנץ וגם לפיד התמודדו לראשות הממשלה, היו שם עוד צרות כנראה, אבל באמת, אם לא יגיעו לבחירות הבאות אחרת, אלא יגיעו כמו עכשיו, הם ימצאו את עצמם באותו מצב בדיוק. כן, לא תמיד הדעה האחידה היא הדבר הטוב, עם מגוון הדעות הוא דווקא... זה בסדר, גם מפלגת העבודה של פעם, אני זוכר את הביקורות לפני הרבה שנים, סופרמרקט של דעות, אתם סופרמרקט של דעות. אז תן לי סופרמרקט מאשר המיני מרקט שנהיינו. אנחנו עכשיו רוצים לדבר על הנושא הבא שלנו, כן. והוא העלייה הצפויה של בן גביר. צריך לדבר קודם כל, זה חשיפה של כרמל דנגור. כרמל דנגור, כאן, נכון. חשפה את עצם הכוונה של בן גביר לעלות להר הבית, לא ברור בדיוק מתי, אולי היום, אולי מחר, אולי מחרתיים, אולי בשבוע הבא. אבל כבר יש תגובות, בעיקר מהעולם הערבי לעניין הזה. בואו נדבר עם נורית יוחנן, שלום שלום נורית. טוב, אנחנו לא יודעים מתי, איומים כבר יש למחביר. נכון, בדיוק. בעצם מאז הפרסום של כתבתנו כרמל דנגור על הכוונה הצפויה של בן גביר לעלות להר הבית בפעם הראשונה כשר וכולי, יש תגובות, יוצאות כל הזמן תגובות מהצד הפלסטיני, גם תגובות אפילו מהשר הפלסטיני חוסיין א-שייח שאומר שהדבר הזה דרושה, צריך לענות באיזושהי תגובה פלסטינית וערבית הולמת, אבל גם מחמאס ומהג'יהאד האיסלאמי, גם תגובות מילוליות, זאת אומרת, הודעות פומביות, איומים, דברים בנוסח, זה הוביל לפיצוץ, זה הוביל לאינתיפאדה חדשה, אבל לא פחות חשוב מכך, לפי ערוץ אל-מיאדין, גם מסרים שמועברים לא רק דרך התקשורת, אלא גם מסרים שחמאס מעביר בעצם דרך מצרים והאום, שבו הוא אומר לישראל, אם בן גביר יעלה להר הבית, זה יוביל לפיצוץ המצב, זה איזשהו צעד שיכול להסלים מחדש את האזור, וצריך להגיד להסלים מחדש, כיוון שהמצב באמת מאוד שברירי, רק היום, הריסת שני בתי מחבלים, שני הרוגים פלסטינים בחילופי האש, זאת אומרת, כל יום כמעט יש אירועים ביהודה ושומרון, ויש מתיחות מאוד מאוד גבוהה, אז לא צריך הרבה כדי שזה יפוצץ את המצב, וראינו כבר בעבר, רק בשנים האחרונות, שעל אל-אקצא, מה שנקרא חמאס מוכן, לשלם איזשהו מחיר, אפילו לחטוף מחיר בעזה, לא בהכרח תגובה של חמאס ואיומים של חמאס זה מיד רקטות ו...
איזשהו תרחיש קצה כזה, אבל בהחלט, שוב, ראינו שחמאס יודע להסלים את האווירה בתוך הר הבית, להביא מתפללים ערב לפני שהתבצרו שם, עימותים מאוד קשים, כוחות הביטחון עם המשטרה בהר, דברים שבאמת יכולים להתגלגל, ולא בטוח שישראל תדע איך זה ייגמר, גם יודעת איך זה מתחיל, ולכן את האיומים האלה סביב אל-אקצא, סביב הר הבית, כן צריך לקחת במידה מסוימת של רצינות, ובאמת לראות אם וכאשר, האם באמת חמאס והג'יהאד האיסלאמי יגיבו גם בשטח ולא רק במילים. נורית, יש איזושהי תגובה של, או איזושהי אמירה של ירדן בעניין הזה? כי בסופו של דבר זה פקטור שכולם משתדלים לפחות להתחשב בו, הדעה של ירדן בעניין של הר הבית. נכון. ירדן עוד לא הוציא איזושהי התייחסות ספציפית לעלייה של בן גביר, אבל רק בימים האחרונים המלך עבדאללה התראיין לכלי תקשורת אמריקאי ודיבר על זה שהממשלה החדשה רמז לכך שאולי רוצה לשנות את הכללים ושיש להם קווים אדומים בירושלים. זאת אומרת, לירדן תמיד תמיד חשוב להבהיר שהם בסופו של דבר בעלי הסמכות הרשמית לפחות על הר הבית, וכן, גם הם חוששים מאוד מאיזשהו שינוי שם, ואני לא יודעת אם הם מוכנים להגיב עליו בפועל, אבל בהחלט גם הם צד בעניין הזה. תודה רבה. תודה נורית, תודה רבה. טוב, איילת, יש רושם שדווקא בממשלה הזו, שהיא ימין ימין על מלא, מאוד מאוד הומוגנית מבחינת הגישה הימנית, יהיה להם יותר קשה להנחיל את מה שהם רוצים. בסופו של דבר, הממשלה הקודמת, בנט, ישרת מצד הדגלים. הייתה הכמות הכי גדולה, כמו שציין מקודם זאבקה, של הפיטית יותר, בדיוק, בעלייה להר הבית. ודווקא עכשיו, בגלל ההוא, בגלל שבן גביר זה חלק מהדגל האדום שלו שהוא מסתובב איתו כל הזמן, זה הולך להיות הרבה יותר מורכב. זה, אני מסכימה. אני בהחלט חושבת שנתניהו ידבר עם השר לביטחון לאומי, ינסה לשכנע אותו שלא לעלות להר הבית, אבל אני רוצה לשאול למה זה אמור להיות יותר מורכב. כלומר, ציבור הבוחרים הימני מאושר הרי מהממשלה שקמה, מצפה שנבחרי הציבור שלו יממשו את המדיניות שבו הוא מאמין, ועליה הוא באמת נאבק שנה וחצי. לכן נתניהו מן הסתם לא יצליח לשכנע את בן גביר. אז יפה מאוד. כלומר, השר לביטחון לאומי הולך לעלות להר הבית, ואולי באיזשהו מקום לשנות את המשוואה שהייתה קיימת עד עכשיו. גם כמו שכתבתכם אמרה, המצב כל יום הוא שברירי. אבל זה נכון, זו המציאות היומיומית שלנו בישראל כבר מאז ומעולם. המצב הביטחוני הוא שברירי כל הזמן. כן, אבל יש משהו אחר. העובדה שהוא מדבר בשר לביטחון פנים. זאת אומרת, זה אמירה מסוג אחר. אתה אומר, זה... שלא מדבר על זה שהוא צריך לקבל את האישור של המשטרה, שזה בכלל לא ברור לי. זה בקצת. נראה מי יעיז לא לתת לו אישור. לא, כאילו אני רוצה להיות שם זבוב על הקיר שהוא מקבל את הטלפון של המשטרה שמודיעה לו, אדוני השר, אדוני בעל הביתה, לא יכול. מי מהמשטרה מוכן להיות בצד השני של הטלפון, כן. אבל בעניין הזה, למה פשוט לא לחשוב על כך, שזה איזשהו ביקור מקצועי, כמו שזאב אמר. השר לביטחון לאומי רוצה להעריך את המצב מקרוב בהר הבית, המצב לא מזהיר. אבל הוא לא אומר את זה. הוא אומר, אני רוצה לעלות להר הבית. נכון. אם הוא אומר, אני רוצה לעשות, נניח, ביקור מקצועי, זה שיקול אחר. אנחנו יכולים... אבל זה פתרון לא רע. זה פתרון לא רע, אבל בכל מקרה, אני חושבת שהעניין הוא של העלייה שלו, היא פשוט להכריז, אני בא לשנות את המשוואה, לא תהיה יותר אפליה של יהודים בהר הבית. וזה דבר חשוב. כן. אתה מסכים? כן, אני ראיתי מה קרה של שרון, שהוא גם היה סדין אדום. טוב, זה ב-2000, זה 22 שנה אחורה, נכון? ומה קרה? נכון. מה קרה? מה השתנה, גם אם נלך הרבה יותר שנים אחורה? לא, כי מאז גם בן גביר עוד עלה להר הבית, לא כשר, אבל הוא עלה להר הבית. כן, אבל אנחנו רואים שכשדגל אדום מגיע למקום נפיץ, זה מאוד מאוד בעייתי. לא, כי שרון היה אז אופוזיציה, ב-2000. שרון היה אז אופוזיציה. הוא מזיז את זה לברק. הוא עשה את זה לברק. וגם אז אמרו לו לא לעלות, אם אני לא טועה. אמרו לו לא לעלות, הערכות הביטחון היו שזה יכול להיות מסוכן, אף אחד לא יודע מה יהיה. הגיעו לשם כוחות בסדר חסר תקדים, הגיע לשם עשייה שלו, ולמחרת נפתחה אינתיפאדה השנייה, ואנחנו ראינו כמה קורבנות היו גם בצד שלנו. אבל בוא נגיד שאנחנו לא צריכים לרוץ. רגע, אני באמת לא הפרעתי, הייתי מה זה שקט ונחמה. היה לי קשה, אבל הקשבתי לך. מה שאנחנו רואים זה שבעצם בן גביר לא אכפת לו לקחת את הסיכון הזה על חשבון החיים שלנו פה, ולעלות להר הבית בשביל לעלות להר הבית. אגב, הפתרון הזה של להגיד, חבר'ה, אני רק בא לסדר שם או לבדוק או לבחון את המצב, זה בדיוק מה שהוא לא רוצה לעשות. הוא רוצה להגיד, לא, אני עכשיו מטריס, כי הוא עדיין... אבל הוא אומר אחרת, אני עולה כדי לחזק. הוא עדיין אותו פרחח שרגיל להראות שהוא צריך להיות הצודק ולהיות החזק. אבל לשם זה הוא נבחר, כי לשם זה הוא נבחר.
זו הסיבה שהוא נבחר. אבל נבחרת, תירגע. זו הייתה האג'נדה שלו. מה זה תירגע? אבל לשם זה הוא נבחר. בשביל זה הוא נבחר, זה מה שהוא בא לקדם. לא, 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 לא נכון. זה מה שהוא בא לעשות. לא. אז זה מזכיר לי שאמור... בן גביר גדל וחי את החיים שלו בתור מישהו שהוא תמיד האנדרדוג. הוא פרובוקטור. והוא בא לשם בשביל להראות שהוא מצליח. ואז המשטרה עוצרת אותו והוא מסכן והוא נשפט ומרשים אותו. זה לא רק בשביל היחסי ציבור, הוא תמיד המסכן, ובשביל זה הוא עושה את זה. די, אתה גדול, אתה חזק עכשיו. אבל לא, אתה מזלזל פה, הוא לא עושה את זה בשביל זה. הוא עושה את זה כי בזה הוא מאמין. הוא מאמין שזכותו לעלות להר הבית מתי שהוא רוצה. הוא מאמין שקיימת אפליה של יהודים בשר. זה מה שהוא רוצה לעשות. אז הרי אפשר לעלות להר הבית. יש ימים, יש שעות, הכל מחולק, הכל מסור. זה לא אסור לעלות להר הבית. זה מתואם אבל, זה מתואם עם המשטרה ביום. שיהיה טוב. זה אף פעם לא יהיה נוח מבחינת חמאס, זה אף פעם לא יהיה נוח מבחינת ירדן. זה מצחיק להגיד מתואם עם המשטרה עכשיו. זה מאוד מצחיק. באמת, מי באמת יגיד לשם לא לעלות? בסדר, אבל עדיין הדברים נעשים. אני יכול להגיד לו, נתניהו יכול להגיד לו. תשמע, תחכה קצת עם זה, בוא נרגיע. והוא יקשיב? יכול להיות שהוא יגיד. אורי, הוא יקשיב? לא יודע, מילה טובה. בסוף הוא יקשיב לנתניהו, נתניהו יתחנן, יגיד לו, תעשה לי טוב, תראה, נתתי לך הכל. אין מה לעשות, יש גם את העולם. טוב, אנחנו תוך כמה ימים נקבל את התשובה לדבר הזה. כן, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הערב בכאן 11, מה קורה שמנחה אחד עומד מול 100 מתמודדים ושואל אותם שאלות שהוא בעצמו לא יודע את התשובה עליהן? האחוזון העליון, הערב. יאו. את בן אדם של בוקר כאילו? כן. שבע בבוקר, אני קדימה, מה יש לעשות, כאילו? את במקצוע לא נכון. נכון. את צריכה לעבוד אוטו זבל. זה השעות. בדם, זה בדם, זה בדם שלי. זה בדם שלי. לא בחרת יצא, זה בחר לי. מבטים עפים אלה. זה פלוט. מבטים כל הזמן עפים אלה, אתם אמרו לי. זה בדם, זה בדם, זה בדם שלי. איך בעלך כל אחרי זה? ג'אזי? ג'אזי ג'אז? חמי. חמי. חמי! זה מלשון קובה חמוסטה שפעם אכלנו. פעם אחת. מכיר קובה חמוסטה? לא, אני מדנמרק. קרפול קריוקי מארחת את יסמין מועלם. הערב ב-10:10 דקות בכאן 11 ובכאן בוקס. היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. מחר בפגישה משה אדרי, האיש החזק של הקולנוע הישראלי. נדבר על הפרידה מאחיך לאון, על החברות עם בנימין נתניהו ועל מי ינצח בסוף. הקולנוע או נטפליקס? הקולנוע בגדול. מחר. פעם חשבתי שסופר זה משהו גדול. אבל אז אמרת לי שאתה סופר, ואמרתי לעצמי, ויקטור, אולי גם אתה יכול. אבירם כץ, סדרה חדשה, ב-22 בינואר, בכאן 11 ובכאן בוקס, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. כן, אז כבר אמרנו שהתקסים נמשכים, אז היום חילוף גם במשרד החוץ, יש שם שר שנכנס לשנה שלמה. שנה שלמה הוא יהיה שר החוץ. בוא נאמר שלום לכתבתנו המדינית גילי כהן, שנמצאת שם. שלום, שלום גילי. כן, אורי ושרון, צהריים טובים. ממש כאן במשרד החוץ, לפני זמן קצר שהקלה התקיים טקס כניסתו לתפקיד של שר החוץ החדש אלי כהן. שר החוץ היוצא יאיר לפיד כלל לא היה פה. פגישת החפיפה אפילו התקיימה בכנסת, לא כאן במשרד החוץ. ובמהלך הנאום שלו לעובדים כאן במשרד, אמר שר החוץ כהן כמה דברים שמתוכננים מבחינת יחסי החוץ של מדינת ישראל בעת הקרובה. קודם כל, כבר היום ישוחח שר החוץ כהן עם שר החוץ האמריקני אנטוני בלינקן, אחרי המסר שהעביר הממשל האמריקני באותה איגרת של ביידן לנתניהו, באו ממש הבטיח וקרא לישראל לא לשנות את המדיניות שלה, לא לעשות צעד שיפגע בפתרון שתי המדינות, לא לשנות את היחס כלפי מיעוטים. יש גם שיחה היום בין בלינקן לבין שר החוץ הנכנס כהן. ולא רק זאת, מחר הוא צפוי לדבר גם עם שר החוץ הרוסי סרגי לברוב. נתניהו גם דיבר עם פוטין, ולכן השיחה הזאת גם כן מעניינת, כשאנחנו רואים את המסר של הממשלה הנכנסת כלפי אוקראינה, כלפי רוסיה, ובנוגע למלחמה.
ביום שישי האחרון שוחח זלנסקי, נשיא אוקראינה, עם נתניהו. בעצם נתניהו הוא זה שצלצל לזלנסקי, ובמהלך השיחה, כפי שפרסמנו, מבקש זלנסקי מנתניהו לתמוך ביוזמת השלום האוקראינית. זה לא קורה? ואולי בדברים הללו של שר החוץ כהן אפשר להבין איך ישראל מתכננת לנהל את הנושא הכל כך רגיש הזה בכל מה שקשור למלחמה בין רוסיה ואוקראינה. בואו נשמע. האתגרים בהם ניצבת אירופה בצד הביטחוני והאנרגטי ממצבים את ישראל כשחקן מפתח. זו הזדמנות להעמיק את הקשר עם מדינות אירופה ולחזקו בהשוואה לשנים האחרונות. מחר אני צפוי לשוחח עם שר החוץ הרוסי סרגי לברוב, ובהמשך עם שרי חוץ נוספים באירופה, ובחודש פברואר אני וצוות המשרד נשתתף בוועידה הביטחונית המרכזית במינכן. ואי אפשר לדבר, להיות כאן במשרד החוץ, בלי לדבר על אחת מההתפתחויות הכי חשובות שהיו בשנים האחרונות בכל מה שקשור ליחסי החוץ של מדינת ישראל, וזה הנורמליזציה עם מדינות ערב. אומר כהן, השאלה של הרחבת מעגל השלום, מדינות הנורמליזציה, זה לא שאלה של אם, אלא שאלה של מתי. נקודה משמעותית, שבוע הבא צפוי ראש הממשלה נתניהו לצאת לביקורו הדיפלומטי הראשון בכהונה הזו, באמירויות, ביקור פומבי, גלוי, מתוכנן. היום הוא הגיע לכאן, למשרד החוץ, כדי לאסוף את הדרכון הדיפלומטי שלו לקראת הנסיעות שצפויות. כן. תודה, גילי. טוב, בוא נדבר רגע, שתי מדינות, הפתרון שתי המדינות, שעדיין מדובר, איך שלא נעשה את זה, זאת אומרת, ארצות הברית שומרת על הקו, כן, המדיניות של ישראל לא ברורה בעניין הזה. גם המציאה תפקיד מיוחד בשביל לקדם את הדבר הזה, שליח לענייני פלסטינים שנמצא כאן בישראל. אבל הפתרון הזה מת מזמן. גם אם אתה מדבר על המדיניות של ישראל, גם השמאל בישראל כבר זנח את הפתרון הזה מזמן. למרות שלא הייתה אמירה ברורה. אז אף פעם לא הייתה אמירה ברורה. נכון, לא הייתה. אף פעם. אבל אתה רואה מאמרים של פובליציסטים ושל אנשי הוגי דעות ושל אנשי רוח, שגם בשמאל, שכבר זנחו את המדיניות הזאת. בבית הלבן אולי נאחזים בה. השאלה בדיוק למה, אולי הם חושבים שזה יאפשר להם שליטה קצת יותר טובה כאן במזרח התיכון, אם ישראל תהיה אולי קצת יותר מדי חזקה ועצמאית מדי, זה יפריע לממשל האמריקאי, מה שזה לא יהיה. בכל מקרה זה לא פתרון שנמצא על הפרק, אלא רק במוחו הקודח של הממשל האמריקני. הוא... הפתרון, אין, אף אחד, לא, לא, באמת. לא, בסדר, רציתי לדעת, חשבתי שאני פספסתי משהו. לא פספסת כלום, כי זה התפרסם, ואנשי השמאל, והפובליציסטים, והעיתונות, כולם יש להם פתרון אחר, ואני חשבתי שלא קראתי עיתונים כמה שנים. הימין בהחלט לוקה בחסר בזה שהוא לא מציע פתרון קונקרטי וחלופי. היו כמה פוליטיקאים גם לשעבר, גם אני זוכרת משה פייגלין, שהציגו איזושהי תוכנית סדורה, א', שקשה מאוד להקל אותה, ב', קשה מאוד להוציא אותה לפועל. אני אגיד לך משהו, התוכנית הסדורה היא אין תוכנית. בדיוק. זאת התוכנית טוב. הסדורה. זה התוכנית הסדורה שהייתה של שמיר, זו התוכנית הסדורה שהייתה של נתניהו. נכון, וזה ממש נכון. ככה, ואתה יודע מה? מבחינת הימין הדתי כן. והמאמין, כן. אז התוכנית הסדורה היא, בוא נחכה לימי המשיח ונראה מה הוא יסתכל. לא, השאלה היא, מה יקרה ביחסים בארצות הברית? רגע, אולי אנחנו צריכים לחכות למשיח, ואז הכל יהיה בסדר. אבל לא רק ארצות הברית, אומר פה השר הנכנס, היחסים שלנו עם אירופה השתפרו במידה ניכרת בזכות הכניסה שלנו. אני רוצה להזכיר שהיחסים עם אירופה מאוד הידרדרו בפעם הקודמת של ליכוד היה בשלטון, והשתפרו דווקא בתקופה הזאת. השאלה למה הוא חושב שהיחסים עם אירופה השתפרו, כשבמקביל הוא מדבר עם רוסיה, ויש פה את שוב פעם את הדואליות הזאת, שאירופה מאוד ברור איפה הם רוצים שישראל תהיה. תראו, הסיפור מבחינת שתי מדינות, 17 מדינות, כל הדברים שאנשים פובליציסטים דיברו עליהם, הסיפור הוא אנחנו. זאת אומרת, פחות אכפת לי המדינה שלהם, אוקיי? עוד שנייה, הנה, אנחנו רואים כבר את שר האוצר נערך, כן? לומר את דברו מעניין. רק התחלנו לדבר על שתי מדינות, הוא נערך. אבל תסכים איתי שמעניין מאוד לשמוע את שר האוצר היום, עליות המחירים, כל העניין של חומש, אבל זה כל זה יקרה שסדרו לו את המיקרופונים, שזה, כן. אנחנו רואים את פעילת הימין שפי פז גם. כן, שפי פז, כן, נכון, נכון. כן, שמאוד שמחה גם. מדרום תל אביב. דרום תל אביב, כן. כן, כן, ראינו אותה שם. אני חושב שאפשר היה להישאר קצת עם התמונות האלה, כי השר התחיל לדבר עוד מעט. ממש עוד רגע. הוא גם שר במשרד הביטחון. נכון, הוא גם. בואו נשמע. טובים, אני כמובן בפתח הדברים. מבקש לברך את
שרים הנכנסים לתפקידם, סגנית השר שתיכנס בעזרת השם מישיבת הממשלה הבאה, חברי הכנסת, שעה טובה, כידוע, הקמנו ממשלה, יש קואליציה, נכנסים עכשיו לעבודה קשה כדי לשרת את אזרחי ישראל כולם, ותרשו לי רגע בנימה לא רשמית לברך גם את חברנו, חבר הכנסת משה סלומון, שירס את מולבט ראשונה, שיזכו לבנות בית נאמן בישראל. העולם נמצא כעת בטלטלה כלכלית עמוקה שמתבטאת בין היתר בזינוק במחירים ובעלייה חדה באינפלציה. הממשלה החדשה שקמה כידוע רק בסוף השבוע שעבר קיבלה ירושה לא קלה שכללה זיהוי מאוחר מדי של המגמה העולמית והשפעותיה על המשק הישראלי והחלטות של הממשלה היוצאת שהביאו לעליית מחירים שמכבידה מאוד על אזרחי ישראל. למרות זאת, להפתעתי, ראיתי הבוקר שער של עיתון נפוץ שכבר מצא את האשמים לעליית המחירים, ובראשם ראש הממשלה והשרים החדשים שנמצאים בקושי מספר שעות בתפקידם. חברים, במחילה, זה באמת לא רציני. הממשלה החדשה שהושבעה ומשרד האוצר בראשותי מחויבים לפעול לבלימת עליית המחירים ולהורדת יוקר המחיה. וחשוב לי מאוד לומר לאזרחי ישראל שאני מבין את הקושי, חווה אותו, סביבתי חווה אותו, ומבין כמה השליחות שכולכם הטלתם על הכתפיים שלי ובעיקר של הממשלה כולה, כמה האחריות הזאת גדולה וחשובה. כפי שהוכחתי כשר תחבורה, אני מתכוון לפעול בצורה מקצועית ועניינית. קיימתי כבר בימים האחרונים שורה של דיוני עומק עם אנשי המקצוע באוצר ועם בכירים במשק ובתעשייה כדי לגבש תוכניות ושיתופי פעולה להורדת יוקר המחיה. כלכלה זה לא עניין של שליפות מהמותן, והנושא מחייב עבודה מקצועית ויסודית כדי להביא בסופו של דבר לתוצאות שכולנו מייחלים להן. בעזרת השם, לאחר שתסתיים עבודת המטה, נציג את תוכניות הפעולה לציבור. אפשר ויהיו צעדים שנשתדל לבצע בטווח המיידי, ואני מניח שמרבית הצעדים יובאו יחד עם התקציב ועם שורת הרפורמות שנביא בחוק ההסדרים. אני רוצה לברך את חבריי השרים, שר הביטחון יואב גלנט ושר המשפטים יריב לוין, על הודעת מדינה משותפת שהצגנו הבוקר לבג"ץ, ולפיה הממשלה תפעל לתיקון חוק ההתנתקות ולהסדרת המשך לימוד התורה בחומש שבשומרון. מדובר בשינוי כיוון מעמדת הממשלה כלפי ההתיישבות בחומש, ולמעשה התחלה ברגל ימין של הממשלה בכל מה שקשור להתיישבות בארץ ישראל. אני רוצה לחדד עוד נקודה שחברת השרה אורית סטרוק חידדה עכשיו בישיבה, וזה נכון. כשאנחנו הקמנו את מטה חומש תחילה אי שם קצת אחרי הגירוש מגוש קטיף, אז הגדרנו את זה כחומש תחילה וזיהינו את חומש ככפתור הראשון שעליו לוחצים ולמעשה מחזירים את הגלגלים שלאחור, והמשמעות היא שמדינת ישראל מפסיקה נסיגות וגירושין והחרבה וחוזרת בעזרת השם למסלול של בנייה ופיתוח והתיישבות. אז חומש תחילה, והוכחנו את זה הבוקר בבגץ, בעמדה שהוצגה לבגץ, ובעזרת השם נמשיך את זה בכל הכוח. תודה. מספר שאלות מצומצם, ליאור קינן. אדוני שר אותם שתי שאלות קצרות לשאול. רגע, אולי יש שאלה, בואו ננסה לשמוע רגע. טוב, קשה לשמוע את השאלה, אבל אולי מהתשובה נצליח להבין את השאלה. באשר לתקציב, חד שנתי, דו שנתי, ומתי אתם מתכוונים להעביר אותו? העברת תקציב, זאת השאלה, מתי? השאלה באמת נדושה כבר. אתם הרי בתקשורת מנהלים קמפיין שבוע, או אני יודע למעלה מזה, שכולו שקרים וכולו דמוניזציה, כחלק מהניסיון לשלול את הלגיטימציה של הממשלה הנבחרת, שקיבלה אמון גדול מהציבור. אני אומר בצורה חד משמעית, הממשלה הזאת תקדם הרבה יותר מהשמאל את החירויות של אזרחי מדינת ישראל כולם, כיוון שאנחנו כאנשי ימין מאמינים בזכויות ובחירויות בעיקר, לא נפגע באף אחד וגם לא נכריח אף אחד לפעול בניגוד לאמונתו. ביחס
זה בדיוק מה שהחוק הזה עושה. החוק הזה לא פוגע באף אחד. החוק הזה כן מאפשר לכולם, כולם, כולם, ללא יוצא מן הכלל, וגם לאנשים דתיים, לחיות על פי אמונתם. הדבר הכי טריוויאלי בעולם, מקובל במדינות מתוקנות. הגיע הזמן שמדינת ישראל, גם בדברים האלה, תנסה להידמות למדינות המתוקנות. ביחס לתקציב, אז כן, אנחנו נביא בעזרת השם תקציב דו שנתי. אנחנו כבר עובדים קשה כדי לגבש גם אותו וגם שורה של רפורמות מבניות שנביא בצידו כרגיל בחוק ההסדרים. הפגשתי הבוקר כבר עם יושב ראש הכנסת כדי להתחיל להיערך לימי הדיונים הארוכים והמשמעותיים, ובעזרת השם אני מקווה שנצליח להביא תקציב טוב, אחראי, שומר על מסגרות פיסקליות ואחריות תקציבית. כן, אלה הדברים של שר האוצר. רק נגיד שהתשובה, הבנו את תחילתה של השאלה לפני שאלת התקציב, שזה היה על החוק לתיקון חוק האפליה, כן? אז השאלה הייתה לגבי זה, ושר הנכנס טען שזה חלק מהחירויות הניתנות גם לאנשים דתיים. כן, מתייחס לשלל הדברים שעומדים, צריך לומר, על הפרק. גם התקציב, גם חומש, יכולנו לשמוע טוב, והוא מהלל את ה... תשובה לבגץ, ואנחנו העלינו כמה שאלות בעניין הזה, כן? כן, כמו שאמרנו בהתחלה, אני חושבת שמה שבצלאל עושה כאן מבחינת חומש זה א', הוא באמת מקבע תודעה. הממשלה הזאת תשנה כיוון, תשנה משוואה, אנחנו לא מפנים יותר יישובים, אנחנו לא חותרים לאיזה שהם הסכמים, אנחנו מקיימים את ההתיישבות היהודית בכל רחבי מדינת ישראל. עכשיו מעניין, מה יגיד בגץ על זה? זה גם מעניין, נכון. אבל... זה נורא מצחיק, אני מת מצחוק, אני לא יכול. אנחנו משנים את המדיניות ולא מפנים את היישובים. מי פינה היישובים? הליכוד, והליכוד, והליכוד, ואחרון שיחזיר 13% מחברון, זה נתניהו. איזה משנים? וזו נקודה שנייה שאני ממש ממש מסכימה איתך בנקודה הזאת. בשנה האחרונה ש... מה קרה? נכון מאוד, ומה שבצלאל עושה כאן בעצם, הוא ממשיך את האיגוף הזה של נתניהו, הממשלה הזאת תשנה כיוון, גם כדי להזכיר לו, אנחנו עכשיו דורשים בחזרה את השלוש שנים הקשות האלה שעברנו, ושתמכנו בך, וגם אנחנו מאדירים אותך בעיני הציבור. כן, ההורדה ביוקר המחיה, זה צריך לומר, המחויבות להורדה ביוקר המחיה, לא שהוא יציג פתרונות, אבל הוא אמר, כן, גם יוקר המחיה. וגם ההתקפה על התקשורת, היא לא נעימה לאוזן, אני לפחות זה, אני חייב להגיד, לא מבין למה, אבל בסדר. הוא שר האוצר, ושהוא אומר, אנחנו נמשיך את מדיניות ההתיישבות, ואנחנו לא נפנה אף יישוב, יש פה אמירה ברורה כשר אוצר, לאן ילך התקציב, לאן ילך הכסף, גיל. זה לא ילך רק לשם. ברור שלא רק לשם. זה מתחלק בין כל אזרחי מדינת ישראל. ברור. חצי מיליון תושבים, הם לא צריכים להיות אזרחים סוג ב'. גם להם מגיע תקציב. אם הטענה הייתה שמייבשים את האזורים האלה מבחינה תקציבית, אז ברור שעכשיו יש פה אמירה מאוד ברורה, אנחנו נשלח כסף גם לאזרחים. אגב, האזורים האלה דווקא לא יובשו במהלך. אנחנו רוצים ברשותכם לעבור לדיווח צבאי. איתי בלומנטל, שמענו התקיפה במהלך הלילה שדה התעופה בדמשק, שדה התעופה הסורי. איתי, שלום. אהלן איתי. שלום. נכון, הלילה, לפי פרסומים זרים, חיל האוויר תקף את נמל התעופה הבינלאומי בדמשק. אנחנו יכולים לראות על המסך תיעוד מאותה התקיפה. ולפי ההודעה של הצבא הסורי, התקיפה הזאת הגיעה לקראת השעה 1:30 בלילה, בתקיפה שהחלה באזור הכינרת לכיוון דמשק. ומה שמייחד את התקיפה הזו, שהיא כוונה לאזור נמל התעופה, אנחנו נוכל לראות כרגע גם תמונה של השדה עצמו. השדה עצמו בדמשק מורכב משני מסלולים. המסלול שאנחנו רואים כרגע הצפוני, זה המסלול האזרחי, והמסלול הדרומי, זה המסלול שמשמש בעיקר להובלה של אמצעי לחימה, המסלול הצבאי. ומה שהותקף כאן בעיקר זה המסלול הדרומי, אותו מסלול שככל הנראה משמש כנתיב אווירי להברחת אמצעי לחימה ומערכות מטהרן לידי המיליציות השיעיות בצפון, בעיקר חיזבאללה, אבל לא רק. וכרגע לפחות השדה הזה, לפחות במשך שעות ארוכות בלילה, יצא משימוש, אבל הבוקר התנועה בו חודשה, לפחות במסלול האזרחי, כאשר חלק מאותו מסלול התקצר ב-500 מטרים בגלל הפגיעה, אבל האזור הדרומי, החלק שמשמש בעיקר לנחיתה של מטוסי מטען צבאיים, האזור הזה נפגע קשות וכרגע יצא מכלל פעילות. ורק נגיד, לפני חצי שנה, עוד תקיפה שמיוחסת לישראל, גם כן בנמל התעופה בדמשק, כאשר התקיפה הזאת התבצעה, כאשר
היה מטוס תובלה איראני שעשה את דרכו מטהרן לכיוון דמשק, והתקיפה הזאת בעצם מנע ממנו לנחות במקום. כלומר, אנחנו רואים שיש כאן פעילות עצימה של ישראל למנוע העברת אמצעי לחימה מטהרן לחיזבאללה, למיליציות השיעיות, גם בסוריה וגם בלבנון. היי בלומנטל, אנחנו מאוד מאוד מודים לך. תודה רבה, תודה רבה. רק לומר תודה לפאדל שלנו, שסיים את חלקו, אנחנו מודים לכם. תודה רבה, איילת קרנה, גיל ביילין, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה, תודה. אנחנו יוצאים להפסקה, ואחר כך נמשיך. עוד שלל נושאים לפנינו. We're going with the Jew. He made us an offer we couldn't refuse. אנחנו רוצים שנעשה הסכם רוטציה. מה זה רוטציה? Rotation? I don't think so. If you're shaking things up too much around here, Nazi Slayer, I will have to clean up your mess. מה קורה? למה במקלחות? רוצים להרוג אותך, בלי עדים. די, תורסי. קרטגו, מחר אחרי חדשות הערב בכאן 11 ובכאן בוקס, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. בשטח מדינת ישראל מסתובבות מאות פצצות מתקתקות, בכל רגע עלול לצאת פיגוע של פעיל דאעש כזה או אחר. הם עושים מטווחים, הם מתאמנים ביערות, מתאמנים במטעים. האג'נדה היא אג'נדה דתית. קודם כל אנחנו רוצים להרוג, ואחר כך אנחנו נדבר על זה. זמן אמת, רביעי אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. החוק הזה קובע שבעל עסק, אם הוא מעוניין לא לתת שירות בשל אמונתו הדתית, הוא יכול לעשות את זה. כל עוד יש מספיק רופאים אחרים שיכולים לתת. אז זאת אומרת, זה בסדר. את השירות הזה, אין לכפות עליו. מעמדו של הרב הצבאי הראשי הבא, מעכשיו הוא יהיה כפוף לפסיקת הרבנות הראשית. אחרי המודעות האלה עומדים מאות סרסורים ישראלים שמנסים להביא הנה את מי שברחו מתופת המלחמה. מה הסיפור הזה? הסיפור המנה חרושת. הליכוד והציונות הדתית סיכמו לשנות את המנגנון הזה. המשמעות היא שכל המנגנון הזה עובר דה פקטו לידיים של סמוטריץ'. מועדון גרנדולי, הדשא הראשון שעליו דרך הילד שהפוך בעתיד לשחקן הכי טוב בעולם. יושיקו יקר, גלבר וסיאן. ניו רול. כאן חדשות, רק העובדות מדברות. כן, טוב, ראינו את סמוטריץ'. כן. וההחלטה הראשונה שלו אתמול, נכון? נכון, נכון. הייתה... לבטל את המס על, על הכלים החד פעמים, אבל גם על השקעות הממותקים. אז השקעות ממותקים אין, מחדש. כן. כן? זהו, חוזרים לדפוס הזה. ואנחנו רוצים להבין מה זה אומר, נכון. ולמה בכלל יש סכנה בדבר הזה, אם בכלל, אולי זו החלטה שהיא ממש טובה. שלום לעינת מזור בקר. היי. בואי קודם כל ניישר קו ונגיד על איזה משקעות ממותקים אנחנו מדברים. אוקיי, אז מיצים תוססים ומיצי פירות שמכילים 100% רכיבים טבעיים, מבחינתנו הם במקשה אחת, כיוון שכמות הסוכר בהם זהה. והנזקים בעצם שנדבר עליהם בשיחה הקרובה הם זהים. כולל מיץ טבעי. מיץ טבעי הוא מיץ ממותק, מה שנקרא, נכון? לחלוטין, נכון. מיץ טבעי, המיתוס לגביו הוא שהוא בריא יותר, כיוון שהוא מכיל ויטמינים, אבל המציאות מראה שמיצים טבעיים מכילים קמצוץ של ויטמינים, אם בכלל, לצד כמויות מאוד מאוד גדולות של סוכר, וללא מרכיבי פרי נוספים שחשובים לנו מבחינה בריאותית. איזה אכזבה. טוב, אז מה זה גורם? מה הנזק? אז אם אתם מוכנים, אני אתחיל רגע בעצם להסביר אולי למה. למה אנחנו כל כך נזעקים מהמהלך הזה? כיוון שישראל, לצערנו, ממוקמת במקומות לא טובים מבחינת השמנה וסוכרת. 59% מהאוכלוסייה הבוגרת סובלים מעודף משקל והשמנה, שהשיעורים הגבוהים יותר הם באוכלוסיות החלשות.
10% מהאוכלוסייה שלנו הם עם סוכרת, וגם כאן, אם אנחנו נסתכל פנימה אל תוך החברה החרדית, יש שם פי 1.5 יותר סוכרת מהאוכלוסייה הכללית, ובחברה הערבית פי 2 ויותר. מאוד משמעותי. מאוד משמעותי לחלוטין, וכשאני אומרת את המילה סוכרת, חשוב להבין מה המשמעות. אתם יודעים שאנחנו מקום שני בעולם בקטיעת גפיים שנובעים מסוכרת? זה משמעותי. וכל סוכרתי שלישי יש לו מחלת כליה, כליות, שיכולה להוביל אותו לדיאליזה ולתחלואה לבבית ותמותה. זאת אומרת, יש כאן עניין משמעותי. אבל עינת, רגע, השמנת יתר לא נובעת כמובן רק ממשקאות סוכרתיים. כמובן, אתה צודק. השמנת יתר נובעת מתזונה לקויה, שבין היתר נובעת מצריכה מרובה של סוכרים, הן בשתייה והן במתוקים. אגב, אנחנו גם, אני עוד נתון אחד, אנחנו לצערנו גם ברשימה, במקום מאוד מאוד עליון ברשימה מבחינת צריכת סוכר לנפש, בכל גיל ובכל פלח של האוכלוסייה. אז עכשיו בתקופה הזאת שכן היה מס על אותם בקבוקי שתייה, הספקנו לראות אם זה בכלל משפיע? כן. זה מוריד את רמת הצריכה? אז בהחלט כן. יש נתונים שהראו שהייתה ירידה משמעותית בשתיית, בקנייה ובצריכת משקאות ממותקים, בעיקר בחברה החרדית. ומה גם שאותו מס נוטב למקומות טובים. את אותם כספי מיסים לקחו לבנייה של תוכניות לבריאות הציבור, מניעת השמנה, תוכניות שהיו אמורות ככה רק לשאת פירות טובים, גם שם היה איזשהו מיקוד לאוכלוסייה החרדית. ובעצם מה הנזקים של אותה השמנה שאנחנו מדברים עליה? אז השמנה היום מוגדרת כמחלה, היא לא תמימה. והמחלות העיקריות שעליהן אנחנו מדברים זה הסוכרת, מחלות לב וכלי דם, שבץ צמוחי, כבד שומני. מה למשל המשמעות של כבד שומני? תמיד מזכירים את זה, אף פעם לא הצלחתי להבין מה זה בדיוק אומר. כבד שומני זה משהו שמאפיין מאוד את אורח החיים שלנו המערבי. בעצם מדובר בהצטברות של שומן בכבד מעבר לרצוי. למה זה גורם? בשנים הראשונות, בוא נגיד ככה, או לאורך שנים, השומן יכול להישאר כמו שהוא, רק שומן. אבל במידה ואין איזשהו שיפור או שינוי לטובה, אם זה בהרגלי אכילה, ירידה במשקל או פעילות גופנית, השומן הזה יכול להחמיר את מצב הכבד, ליצור שם מצב של דלקת בכבד, רקמה צלקתית, עד למצב של כבד חולה ולא מתפקד. וזה משהו שאפשר למנוע. תגידי, יש כמות מסוימת של סוכר שכן צריך לצרוך? אז זה לא עניין של כן, זה עניין של מה סביר באמת. המלצות כלליות מדברות על 5-8 כפיות סוכר ככה בקבוצות אוכלוסייה שונות, שזה משהו שהוא סביר שנצרוך אותו. יכולה לגלות לכם שבישראל המבוגרים צורכים 16 כפיות סוכר ליום, ובני נוער 32 ויותר כפיות ליום, כן, כן. אז אולי כל הסיפור פה זה לא מס על משקאות כאלה או אחרים, זה פשוט הסברה הרבה יותר רצינית שמתחילה בגני ילדים, בבתי הספר, ממש הסברה ואיזשהו חינוך לתזונה בריאה יותר. אז את צודקת, המס הוא צעד אחד, כמובן ממכלול של צעדים שצריכים להינקט. לצד זה, אותם בין היתר שוב כספים שמיועדים לשיפור בריאות הציבור, מדברים על תוכניות לחינוך בבתי ספר, על הנגשה של מזון בריא והורדת מחירים של המזונות האלה שמיקרים יותר, על מניעה של פרסומות בטלוויזיה באמצעי התקשורת של מזון מזיק. אבל עכשיו שמורידים את המס, זה אומר שהכסף לא יופנה לתוכניות האלה? זה אוטומטית מוריד את אותן תוכניות? אז זהו, אני פחות אולי יודעת לענות על השאלות האלה. לדעתי אף אחד לא יודע לענות על השאלות. לא במצב הזה, בשבוע הראשון של ממשלה. לא ברור. אבל חשוב מאוד מאוד להבין איפה אנחנו נמצאים היום, ושהאקט הזה של ביטול המס בעצם ימשיך להגדיל את הפערים. נכון. האוכלוסיות החלשות שגם כך סובלות מהשמנה וסוכרת, הם ימשיכו בעצם להשמין ולהיות חולים. יש כאן סכנה ממשית לבריאות הציבור. טוב. לא נשמע מעודד. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. הנה מזור בקר. כן, עכשיו לסיפור של דקלה אהרון שפרן. משרד הבריאות לא עושה ביקורות במעבדות ההפריה. נאמר שלום לדקלה אהרון שפרן. היי דקלה. שלום.
שלום אורי, שלום שרון. אז הנה חשיפה שלך, משרד הבריאות לא עורך או לא ערך בקרה בתקופת הקורונה למעבדות להפריות חוץ. ספרי את הסיפור. אנחנו מדברים על זה שבמשך 3 שנים משרד הבריאות לא מבצע בקרות ביחידות להפריות חוץ גופיות בכל בתי החולים בארץ. בתי החולים הפרטיים, בתי החולים הציבוריים. והסיבה לכך, שימו לב, היא שהאגף שאמון על הבקרות האלה עובר בתקופת הקורונה להיות אחראי על מערך האשפוז של הקורונה. ובמשרד הבריאות אומרים לנו בצורה ברורה, תשמעו, היינו צריכים לתעדף, השמיכה קצרה ומוגבלת, היינו צריכים להחליט מה אנחנו עושים עם התשתיות, עם כוח האדם, ולכן בתקופת הקורונה פשוט לא הייתה לנו אפשרות לעשות את הבקרות האלה. מעבר לזה שבעצם המשמעות היא שמשרד הבריאות לא פיקחו, לא עשו את הבקרות ביחידות עצמם, כל היחידות אמורות לדווח למשרד הבריאות אחת לשנה, לאגף הרשם, בעצם על איך הן מתנהלות. זה אמור להיות דיווח עצמי שלהם, אבל מבדיקה שעשינו מסתבר שמתוך 26 יחידות שקיימות בארץ, 16 יחידות לא ממוחשבות במלואן. זה בעצם אומר שהמידע שמועבר הוא מידע שלא מועבר בצורה מלאה, הוא לא מועבר בצורה מסודרת, ומבקר המדינה כבר התריע מפני המצב הזה כבר בשנת 2013, ואמר שברגע שבקרות, ברגע שדיווחים לא מועברים בצורה מקוונת, הדבר פוגע בצורה מאוד ברורה בפיקוח, וגם ביכולת לקבל תמונה ברורה, מובחנת, לגבי מה המצב באגפים השונים. דקלה, אבל זה לא אמורה להיות אחריות של בית החולים כלפי עצמו? בהחלט, זאת אמורה להיות האחריות של האגפים האלה, אבל תשמעו, אנחנו שמענו ממש בחודשים האחרונים, אנחנו מלווים ממש מקרוב את המחדל, מחדל ההפריה שהיה בבית החולים אסותא ראשון לציון. אי אפשר כמובן לומר שהמחדל הזה ניתן היה למניעה, אבל מה שכן אפשר לומר זה שלצד העובדה שהיחידות אמורות להיות אחראיות, בתי החולים אמורים לדווח בעצמם לגבי מה שמתנהל אצלם, משרד הבריאות הוא הרגולטור, הוא אמור לפקח על הדברים, הוא זה שאמור לעשות סדר ולהגיד, אתה מתנהל כמו שצריך, אתה לא מתנהל כמו שצריך, כדאי שתשימו לב לנקודות א', ב', ג', וברגע שמשרד הבריאות לא עושה את הדברים הללו, להסתמך רק על מה שבית החולים מדווח או לא מדווח, זה עשוי להיות בעייתי מאוד, זה עשוי להוביל לטעויות, לשגיאות, ואולי גם למחדלים שיפגעו ביעילות הטיפול שניתן. דקלה, יש גם תגובה של משרד הבריאות לעניין הזה, נכון? בהחלט. משרד הבריאות אמרו לנו בתגובה שבימים האלה הסתיימו הבקרות ביחידות ה-IVF הפרטיות, ובחדשים הקרובים ישלומו הבקרות גם ביחידות ה-IVF הציבוריות. הרגולציה של משרד הבריאות נעשית באופן מיטבי, כך דברי המשרד, בהתחשב בכוח האדם שמוקצה לכך, וזאת לאחר שהאגף האחראי במשרד על ביצוע הבקרות ביחידות ה-IVF ניהל את מערך האשפוז בתקופת הקורונה. בעניין מחשובן של היחידות להפריה חוץ גופית, כפי שציינו, נמסר ממשרד הבריאות שבימים אלו הרשם עובר למרכז הלאומי לבקרת מחלות במשרד הבריאות, שמאגד את כלל הרשמים הלאומיים, ותהליך הדיווח מכל היחידות בארץ צפוי להיות ממוחשב. תודה, תודה, דקלה. תודה. תודה. עכשיו אנחנו רוצים להרחיב בדיוק בעניין הזה, איתך עורך דין עדין ניב יגודה, שלום לך. שלום שרון ואורי. אז חלק מהמחיר שאנחנו משלמים בגין הקורונה שכולנו חווינו, או שאפשר היה להתנהל אחרת? אז בהחלט אנחנו רואים שלקורונה יש מחירים, וזה עוד אחד מהמחירים שאנחנו משלמים עליהם במערכת הבריאות. מצב שבו בשל תיעדוף אנחנו רואים שנעצרו בקרות ב-IVF, אבל כנראה שלא רק ב-IVF, אלא גם בתחומים נוספים ואחרים, ולמעשה כשאין בקרות, אנחנו יודעים שלפעמים המתח המקצועי קצת מתרופף, ולפעמים כשאין בקרות יש יחידות, יש מקומות שאולי לפעמים מרשים לעצמם לחרוג מהנהלים וההנחיות. השאלה, למה הם מרשים לעצמם לחרוג מהנהלים וההנחיות? כי בעצם זה גם דברים שמתפקדים בתוך בית החולים. בית החולים צריך להיות אחראי על זה ששום דבר לא ישתנה. אין ספק, כל ארגון בריאות חייב להקפיד על הנהלים ועל ההנחיות, אם וללא קשר לבקרות שמתבצעות. אבל אנחנו יודעים שכאשר מתבצעות בקרות, בין אם זה בקרות מתוכננות ובין אם זה בקרות פתע, המערכת נמצאת בסטרס חיובי, כי היא לא יודעת מתי יבוא האדם שיבחן האם הם נצמדים לנהלים וההנחיות או שלא. ולכן יש לבקרות איכות ערך חיובי, כדי לשמר את אותו מתח חיובי
שמצמיד את האנשים לכללים. ונכון, גם כשאין בקרות, החובה של הארגון לפעול בהתאם לנהלים והנחיות. תגיד, אחת הסיבות להיעדר בקרה היא היעדר כוח אדם מספיק במשרד הבריאות שיבצע בקרות מהסוג הזה? בהחלט, אז אנחנו יודעים שמצבת כוח האדם של משרד הבריאות לא תואמת את הצרכים של מערכת הבריאות, אגב, גם בתחום בקרות, אבל לא רק, וממש כמו שנאמר גם על ידי הכתבת של דקלה, שהסמיכה היא קצרה, וברור שכשמושכים את הסמיכה ומכסים את הראש, הרגליים מבצבצות למטה. אז אם אנחנו לוקחים את אותם אנשים שהיו אמונים על בקרות, ומנתבים אותם למקום של פעילות אשפוזית, או פעילות קורונה, אז ברור שאנחנו רואים שיש חלקים שניתן עליהם פחות דגש, וחלק מהבעיה זה באמת תת תקינה של כוח אדם בתוך מערכת הבריאות, ושוב, לא רק בנושאים של IVF, אלא בהרבה מאוד תחומים. יש גם את העניין של המחשוב שדקלה הזכירה קודם לכן, שמסתבר שלא היה מספיק מחשוב, ועכשיו חלק מתגובת משרד הבריאות זה שיטפלו במחשוב בכל המחלקות השונות. זה מאוד מטריד. אז אין ספק, אנחנו נמצאים היום ב-2023, והעולם הוא טכנולוגי, בטח בעולמות הבריאות. היום אנחנו צריכים, מצפים, שמערכת הבריאות תהיה ממוחשבת ברמת הדיווחים, ברמת המידע. לא יכול להיווצר סיטואציה שעדיין עובדים ב-2023 עם דיווחים ידניים בניירות. הכל חייב להיות ממוחשב שלרגולטור יש אפשרות בכל נקודת זמן לעשות, להיכנס למערכת ולראות בזמן אמת מה קורה במערכת. אגב, שוב פעם, ולא רק ב-IVF. יש מצבים, למשל, בוא ניקח את MRI, שצריכה להיות למשרד הבריאות כרגולטור, את הנקודת מבט של אורכי תורים במערכת, של כיסים שבהם יש תת פעילות. ברגע שזה יהיה ממוחשב, יהיה הרבה יותר נכון, וקל לנהל את מערכת הבריאות. אתה יודע, אנחנו כולנו מכירים כמובן תקלות שדובר עליהן לאחרונה, צריך לומר, במעבדות להפריה חוץ גופנית. אין כמובן קשר סיבתי ידוע בין היעדר הבקרה לבין התקלות, אבל יכול להיות קשר כזה, אם מסתכלים על זה עניינית, נכון? אז נכון, בגדול אנחנו רואים שכל הנושא של ילודה ופריון בישראל מקבל עדנה מיוחדת. אנחנו רואים שיש לנו לא מעט יחידות לטיפולי פוריות. שיעור הטיפולים שנעשים בישראל זה חסר תקדים ביחס למדינות אחרות, וברור שכל זה מייצר תשתית מאוד פורה לכשלים ולאתגרים. ופה הבקרות צריכות לבוא ולמעשה להצמיד את היחידות לנהלים, להנחיות, לפרוטוקולים ולמה שנכון לעשות. למשל, אפילו מבחינת נפח הפעילות ביחידות. אנחנו יודעים שיש שם יחידות שפועלות הרבה מעבר לרישיון שניתן להם. וברור לנו שכל זה מייצר סיכונים למטפל ולמטופל כאחד. תודה רבה, עורך דין עדי ניביה גודה. תודה לך. תודה לכם. כרגלנו לסיום, סיפור חיובי. דוקטור ירי וינסר, מייסד עמותת גיבורים ניתנים באולפן בתל אביב. ספר על העמותה, יש לך 2-3 דקות. תגיד מה שבא לך. אוקיי, אז אני אגיד ככה, אתה יודע, בדרך הכי קצרה, ב-16 לינואר 2016, התראיינתי איתך ביום שישי באולפן בירושלים, ודיברתי על הצעת החוק שהגשתי, חוק עידוד להעסקת אנשים מוגבלים בשכלם, ויותר מזה, אחר כך אתה גם לבשת את הגלימה של גיבורים קטנים. יפה. הבנו שאנחנו בעצם לא נקבל את המזור שלנו ואת הסיוע דרך הפוליטיקה, הבנו שאנחנו צריכים לשבור משהו, לאחר שיצאנו עם תוכנית משרד העבודה, יחד עם צה"ל, ראש הטל, קצין הלוגיסטיקה, מפקד משטרה צבאית, מפקד חיל הים ומפקדת יחידת שראל, הצלחנו להציג להם את מה שאתם רואים עכשיו באופק, ברקע. אנחנו היום, במהלך כל שנה, מלמדים 60-70 ילדים את המקצוע של המטבח, עוזר טבח ולוגיסטיקה. הילדים לומדים 300 שעות ויקבלו תעודה בגיל 18-19, תעודה של משרד העבודה. אחרי זה אנחנו נגייס אותם לשנת פעילות בצהל, והנה בגיל 21 שהם ישתחררו, יהיה להם מקצוע, או שהם עם המקצוע הזה צהל יגייס אותם, שזה אני מאתגר את ראש הטל וקצינים בכירים בצהל,
לגייס, ואם לא, אנחנו ניקח את הילדים האלה, כמו שאתם רואים אותם, שהם עובדים במטבחים היום בבסיסי צהל, או רק לחשוב על, על התמונה הזאת שהילדים האלה עובדים בחדר אוכל, בכלא הצבאי, מגישים אוכל לחיילים, ורק לחשוב שמי שמקבל את האוכל מולם, זה הרבה חיילים שלא רצו לעשות את צהל, הם היו נפקדים ועריקים, והיום הילדים האלה נלחמים בשביל לתת להם את האוכל, בשביל ללכת פעם בשבוע לצהל ולהגיד, גם אני חייל, אנחנו מדברים על מה זה עושה להם לילדים האלה? התחושה הזאת שהם חלק מזה, חלק מהמערך, מכינים את האוכל, מקפלים את המדים. קודם כל זה עושה להם אושר שהם מרגישים שהם לא נטל, הם שותפים, הם חיילים, לא תהיה להם את הזכות לאותם חבר'ה להיות חיילים בצהל. לחשוב על זה שהוא קם בבוקר עם מדים, יוצא מהבית עם מדים, מגיע לבסיס, בבסיס פוגש אותו המפקד, הרס"ר, כולם פוגשים אותו, והוא מתחיל לעבוד, מכין את האוכל, מגיש את האוכל לחיילים, למפקדים. רק לחשוב שבהתנהגות שלנו כחברה, אנחנו רגילים רק לקחת, רק לקחת, רק לקחת, ופה אנחנו רואים על קבוצה של ילדים שנולדו אחרת, נראים אחרת, מתנהגים אחרת, אנחנו נותנים להם הזדמנות יחד, ובעצם גם הפכנו את צהל לצבא העם. מעבר לזה, אנחנו רואים פה דבר שהוא מדהים, אנשים שיהיה להם מקצוע לחיים. מה שלא הצלחנו עם פוליטיקאים, אנחנו מצליחים את זה בדרך היפה. כמה ילדים יש באלה שאתם מטפלים בהם? כמה הם? גיבורים קטנים משרתת כמעט 5,000 ילדים. יש לנו 47 בתי ספר שאנחנו מאמצים אותם בהתנדבות. כולנו מתנדבים, אצלנו אין אף אחד בשכר, מנהריה ועד דימונה. אנחנו כל יום שישי, כמו שאתם רואים, אנחנו עושים טיולי ג'יפים, אנחנו עושים משט, אנחנו לוקחים אותם, עושים להם בר מצווה בכותל, כי לילדים האלה לא עושים בר מצווה לפי הדת שלנו. כלומר, כל מה שאנחנו יכולים לשבור את תקרת הזכוכית, אנחנו עושים שם. אנחנו ממש חייבים לסיים, אז רק אולי משפט אחד גם על החשיבות לצד השני. זה שהחברה מקבלת את הילדים האלה, זה שהם מגיעים לבסיס, והאנשים שנמצאים מהצד השני, זה גם חשוב. אז קודם כל צריך לחשוב רק בבוקר, ותמיד שואלים אותי, תגיד, אתה לא מפחד מה יעשו להם חיילים? ואני אומר, כל אח, כל חייל הוא אח גדול. הוא לוקח ילד כזה יד ביד, מרגיש אני האבא שלו. יריב, כל הכבוד, אנחנו אוהבים אתכם, את כולכם. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, תודה. תודה רבה לכם. כן. טוב, בוא נגיד שאת כל הכתבות ואת המשדרים אפשר למצוא ביישמון של כאן בוקס לטלוויזיות חכמות, גם בעמוד היוטיוב וגם ביישמון של כאן. תכף תשמע על הריבית, נכון, עם יאיר ויינרב. במשחקי הכיסא, יאיר. שלום, יאיר.